סופי כפרה, סופי כפרה, אל תתעסקו איתה מילה, בנדר, סופי כפרה, סופי כפרה, in the house. אז כאילו אמרתי לו, יאללה, אני לא יכולה לפחות שלך, אל תשחק איתי. אז הוא אמר לי שהוא מת עליי, אז אמרתי לו, תשבע באלוהים. אז הוא אמר לי, נודר לחיים שלי בנג'ר. אוי, לחיים שלי, יש לי ממתינה, חכי שנייה, בסדר? הלו? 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 הלו, מאמי, סורי שחיכית. איזה אחד מתקשר, לא מדבר. הלו? הלו? כפרות שלי, הייתי בשיחה עם אחת החברות עם לא הבנדר. קיצר, כמו שראיתם כבר בפייסבוק שלי, נפרדתי שוב מעוז וחזרתי לעמוסי. אבל גם ממנו נפרדתי כי הוא לא קנה לי שום דבר לוולנטיין. לא תכשיט ב10,000 שקל, לא אמברקומבי ב400 שקל. אז די, אמרתי לו שהוא יכול להתנדף. אז הלכתי לפייסבוק, כמובן כתבתי סטטוס. עם הזמן שעובר, הולכת עם אחר. מחפשת האחד ושליבי לא יישבר. קיבלתי איזה 200 לייקים. היה שבוע חלש. אבל התגובות? חיים שלי איזה משוררת, ממש ביאליק. אני גונבת לך נסיכה. ואני כאילו... מי זה ביאליק? הלו. אהבת חיים שלי. נשמה של גוזל עיניים. לא אתה. לא אתה. לא אתה. כפרה. מה, אתה עובד עליי את 1 באפריל? מה, אתה משגע אותי? מה נראה לך? בוא'נה, חכה, בסדר, אתה עוד תשמע ממני. מה אתה אומר? באמת? אוקיי, לא, חכה, יא מסכן. כל הגב שלי יבוא אליך, כל הגב. אני מכירה את כל הארץ, בסדר? בסדר, אין בעיה. חכה, מה ישתמע? אל תשאלו מה ישתמע. עובד פיטר אותי מזרה. עכשיו לא רק שלא יהיה לי איפה לגדול ציפורניים ליד הקופה, גם לא יהיה לי הנחת עובד. פאקינג 15%. איך אני אממן עכשיו את האמברקומבי שלי? שלום, מחפשים עובדים? שלום, צריך עובדים נשמה? שלום, אין לי איך לממן את האמברקומבי שלי. בואו תעזרו לי, יש לכם עבודה בשבילי? שלום, מחפשים עובדים? אולי במקרה מחפשים עובדים, ילדה מסכנה בודדה. חיים שלי, אתה רוצה עובדים? לא? טוב. חדר באבא שלו מדברת כפרה סופי, במה אפשר לעזור לך נשמה? איך השם משפחה? אבי בודקה. עיר? רעננה. רחוב? מספר? לא מוצאת. אין תוצאות, מה אתה רוצה שאני אעשה? יאללה, תרגיע את המהר את הטונים שלך, הטמבל, שאני לא אתהפך עליך. חכה. שיחה חדשה. 144 שלום, מדברת כפרה סופיה, כיצד יוכל לעזור לך כפרה? כן. אוי, תודה מותה, גם לך יש קול יפה. בת 16. מגבעת שמואל בנג'ר. רווקה כפרה. קוראים לי סופיה, אבל אתה יכול לקרוא לי כפרה. יש לך אופנוע? גלח? ואתה מניח תפילין? איזה חיים 5 בלי עין הרע. אוכל כשר? מתי? בכיף. אז אני אראה אותך שם. ואז הכרתי את טירן. 144 שלום, מדברת כפרה סופי, איך יכולה לעזור לך חיים? איך? שרית חדד. עיר? תל אביב. מצא 127 תוצאות, אתה תוכל להיות אותו מסובסד? מסובסד, נו, יותר ספציפי. תקשיב, כפרה עינית כל היום, ואני כבר עובדת מעל 12 דקות ואני עייפה ואין לי עצבים, טוב? אז יאללה, תתחיל להיות יותר מסובסד. או שאני לא יודעת מה אני עושה לך, טמבל.
אתה פותח פה פה, המסכן! חכה. אתה יודע, יש לי פה בקומפיוטר שיחה מזוהה. חכה, הגב שלי יגיע אליך, יא אימבציל. אתם יודעים, לפעמים צריך לגוון קצת מהטמבל. ואז פיטרו אותי גם מ-144. אני ממש לא מבינה מה עובר על האנשים היום. אבל לא משנה, אחר כך נפגשתי עם ערן. איזה נרגילה יש לו, השם ישמור. הקדוש ברוך הוא נתן ועשה. אבל אחר כך נפרדתי גם ממנו. כי גיליתי שחברה של אחותו היא לסבית. ואני לא יכולה להיות חברה של מישהו שחברה של אחותו היא בוצ'ה. אז זה נגמר. אבל החלק הכי טוב זה שאחרי שהגב שלי טיפל בעובד המנהל, הוא החזיר אותי לזרה. ושם הכרתי את העובד החדש, עידן. איזה פירסינג בגבה. ושלא תחשבו שלא הספקתי לנצל את ההנחת עובד. כפרה על זרה. פנדיה. אין כל זמן שעובר, הולכת עם אחר, מחפש את האחד, ושאיבי לא יישבר. בנג'ר.